שלום, תפארת ישראל, פרק ג' אמנם אל תהיתה בדברים אלו, נשלול השלמות ממי שאי אפשר לו שיוציא שלמותו אל הפועל. אשר הלך לעולמו, קודם שיציא שלמות שלו אל הפועל. כי הוא מת צעיר. או שהיה מאוד טרוד יומם ולילה, לעבוד בלי הרף כדי להתפרנס, אז גם הוא לא הספיק להוציא שלמותו אל הפועל על ידי תורה ומצוות. או היה חולה. אז יוצא שהאדם הזה יחמיץ את החיים. לא נכון. אין אנו שוללים העולם הבא ממנו כלל. אם יש בו הכנה אל השלמות במת. כלומר, הוא בנה את עצמו כדי כן להשלים את עצמו. אבל לא באשמתו הוא מת. שהנוס היה שלא הוציא שלמותו, שלמות שלו לפועל. הוא הנוס. הוא לא אשם שהוא לא עלה לארץ, כי לפני 1,000 שנה אי אפשר היה לעלות לארץ. אז מה אתה עושה ממנו? אחד, איש ירושלים יאמר בה, איש איש יולד בה. אחד הנולד בה, אחד המצפה לראותה. אחד הוא נולד בירושלים ואחד התגעגע להגיע לירושלים. למה הוא לא הגיע? לא היה יכול. הגויים לא נתנו. אז אותו דבר. הרצון, הגעגוע, ההכנה, המאמץ, זה נחשב כאילו הוא עשה. רצה ללכת לבקר את החולה, הלך, האוטובוס ביטל את הקו, מקולקל. מלא עליו על הכתוב, כאילו עשה. הוא אנוס. זה כי העיקר, זה ההכנה הנפשית. והוא לא אשם בזה. ולכן, ילד, יש לו חלק לעולם הבא. תינוק, עובר, הפלה, יש לו חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק, אלא אם כן קלקלו, העובר לא קלקל. עוגמת נפש של ההורים, שמת עובר, מת תינוק. נכון, זה באמת עוגמת נפש. אבל יש לו חלק לעולם הבא. אבל הוא לא עשה כלום. אנוס. הוא לא יכול לעשות שום דבר. הוא מדבר על זה. זה בגמרא אומר. והוא ידבר על זה
בהמשך. כלומר, זה בגלל שהתורה היא לא בחירית, היא סגולית. גם סגולית, גם בחירית. כמו שראינו קודם, יצירה אלוקית. אבל אתה צריך לבטא. אבל אם לא יכולת, אז זה נשאר כמו שריבונו של עולם עשה. כאומרם ז"ל, חשב לעשות מצווה ונאנס, יש לו על זה שכר כאילו עשה המצווה. אדם קנה תפילין, עשה בדיקה, פסולות. לא באשמתו. לא שנפלו בתוך המים, והוא לא הביא לבדיקה. לא, הוא קנה תפילין, מהודרות. מה אתה רוצה ממנו? שהוא יבדוק. הוא לא מבין כלום. תן לו סופר לבדוק. אבל מי שמחר זה מפעל, זה מהחשוב של צדיקים. מה לי עליו הכתוב? כאילו הניח תפילין. אבל הם היו פסולות. הקדוש ברוך הוא יודע שהיו פסולות. אבל הוא עשה מה שהוא יכול. אחד המרבה, אחד הממעיט, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. הוא עושה כמיטב יכולתו. עושה הרבה, עושה מעט. זה מה ש... זה לא מה שקובע. כמובן, אמרו המפרשים. זה בהתחלת של שולחן ערוך. לא מדובר שהוא יכול לעשות הרבה ועושה מעט. כי אחד המרבה, אחד המעמיד, בלבד שיכוון ליבו לשמיים. לא. הוא עושה כל מה שהוא יכול. אבל אם הוא לא יכול לעשות הרבה, הוא עושה מעט. אז זה גם נחשב. לא הכל תלוי בו. הוא מביא, הוא מצעיר. מה השם אהרון הכהן על נדב אביו? מה השם משה רבינו על גרשום וליעזר, שלא צמחו גדולי הדור? הוא לא השם. מה השם יצחק בעשיו? מה השם אברהם בישמעאל? מה השם? עקיפין, נכון. לא כל דבר זה בידו של אדם. הוא אנוס. הוא רוצה ארבע מינים, אין בסיביר. אז מה אתם רוצים ממנו? מה הוא יכול לעשות? וזה מצד, כי השכר לעתיד הוא לנשמה. וכאשר הוא אנוס, לא היה עיכוב זה מצד הנשמה, רק לגוף. ואחר נותנים לנשמה שכר, כאילו עשה המצווה. רק אם עשה במזיד, טוב. כלומר,
לעתיד לבוא, השכר הוא לנשמה. בעתיד לבוא, העולם הבא, אין גוף. אין בו אכילה, ואין בו שתייה, ולא פירייה ויריביה, ולא מסע ומתן, אלא צדיקים יושבים, ותורתם בראשיהם, ונהנים מסיב השכינה. השכר לעולם הבא, זה ליהנות מסיב השכינה. אין אכילה, אין שתייה. יש רק נשמה. אז מקשה הרבד על הרמב״ם בהלכות תשובה, אבל כתוב שהצדיקים יושבים והקדוש ברוך הוא אומר יברך כוס של ברכה ויברך ברכה. אומר הרבד המחבר הזה, הוא רוצה לומר שיש תחיית המתים רק לנשמה ולא לגוף. מתפשר הרבן ואומר, אולי יהיה גוף כמו אליהו הנביא. זה גוף מיוחד שהוא עלה לשמיים עם הגוף. האמת, אין מחלוקת. יש שני עולם הבא. עולם הנשמות ועולם התחייה. עולם הנשמות אין גוף. עולם התחייה יש גוף. גוף זר, טהור, עליון, כמו אדם הראשון לפני החטא, יש גוף. כשחז"ל אומרים עולם הבא, לפעמים כוונתם לעולם הנשמות, לפעמים עולם התחייה, לפעמים שניהם, לפעמים מחלוקת. למה הם מתכוונים? עולם הנשמות זה אחרי שאדם מת הוא בעולם הנשמות. אז למה הוא נקרא עולם הבא? הוא קיים עכשיו. לא, מאחר המוות. הוא בא אחר המוות. עולם התחייה ברור זה עולם הבא. זה בהיסטוריה, אחרי הרבה הרבה תיקונים. אז הרמב״ם דיבר על עולם הבא. במובן של עולם הנשמות. והרבד מקשה עליו מעולם התחייה. רגע, והרמב״ם לא יודע שיש עולם התחייה? לא יודע, הוא יודע. זה ב-13 עיקרי אמונה, תחיית המתים. אז למה הוא לא דיבר על עולם התחייה לשם? על זה כתב הרמב״ם, איגרת תחיית המתים. אמרו לו, אתה לא, אתה דיברת על זה קצר. הוא אומר, מה, זה הולך לפי קילו? התורה דיברה קצר, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. היה רק פסוק אחד, אם כן זה דבר צדדי, אבל דיברה, לא יודע מה, על כשרות, הוא מלא. מה זה לא הולך לפי קילו? ואז הוא כתב כל איגרת תחיית המתים. אבל זה נכון. שהרמב״ם העדיף לדבר על עולם הנשמות מאשר עולם התחייה. למה? כי הרמב״ם לוחם לשחרר את האדם מן הגוף. הקדוש ברוך הוא אינו גוף. עולם הבא אין גוף. וגם העולם הזה, תעשה טובה. אל תהיה משועבד לגוף. לא לסגף. אפשר לאכול, לשתות, זה. אבל לא, לא, לא להיות שקוע בגוף. זה אותה מלחמה. כי אנשים הם גופניים. מה שהם רואים זה קיים. נשמה, רוחניות, קדושה. לא רואים, זה לא קיים. אומר הרמב״ם בהקדמה. לפרק חלק. וכבוד. אנשים לא חוטפים כבוד. וכבוד. אי אפשר לגעת. אתה רואה?
לא שהוא בעד רדיפת כבוד, רק הוא מביא דוגמה, שיכול להיות דבר שאי אפשר למשש, ובכל זאת הוא חשוב לאדם יותר מדבר גשמי. אז המהר"ל פה מדבר על עולם הנשמות. ועולם הנשמות אין גוף. ומה השכר? השכר הוא לנשמה. והעיכוב הוא מצד הגוף, לא מצד הנשמה. הרי הנשמה טהורה. הנשמה רוצה להקיים את כל המצוות. אם זה לא היה תלוי בגוף, היא הייתה עושה. אבל לא ביקרת את החולה. כי הגוף צריך אוטובוס. אבל לא הנחת תפילין. נכון, כי הוא מת. אין לו גוף על מה להניח תפילין. אם המצוות היו על הנשמה, אין בעיות. העיכוב מצד הגוף. אז אולי עדיף למות ולא יהיה גוף. לא. כי זה דווקא כל העניין, קידוש השם בעולם הזה. ולכן, אבל מה שאמרתי קודם על התפילין, האם הוא קיים או לא קיים, זה מחלוקת בכל זאת בין הפוסקים. וגם להפך, מי שעשה עבירה באונס, האם זה נחשב שהוא לא עשה? הוא לא עשה. או הוא עשה, אבל הוא לא נענש. נפקא מינה. האם מותר לי להכניס את עצמי למצב שיעבור עבירה באונס? בתולה ניסית, כתובות דף ג' ד', תיבהל להגמון. אם אני אומר, ינוסה, אין לה עונש. אבל בכל זאת היא עשתה את זה. תלוי, זה תלוי בחקירה. אם אני אומר, היא עשתה את זה, אבל היא לא נענשת, אז אל תתחתני. אז כתוב שם שהיו צדיקות, לא התחתנו בגלל זה. אבל אם אני אומר, זה לא היה, זה לא היה, אז יכולה להתחתן. כאילו לא היה. חקירה פה הפוכה. רציתי לעשות מצווה ולא עשיתי. האם אני לא נענש? כי אם יכולתי לעשות, אבל לא עשיתי. או עשיתי. כמו עם התפילין. או לנסוע לבית הכנסת, באוטובוס התקלקל. מה? איפה המחלוקת נמצאת? על מה? האם זה כאילו לא עשיתי בכלל, או שעשיתי ונפטרתי? לא יודע, אם זה לגבי כתובות, זה באחרונים על כתובות, שם. אם זה לגבי תפילין, לא יודע. צריך לחפש. לא, זה משהו אחר. שקו של רחמנה, הכוונה, שאני חייב לעשות מצווה, אני חייב לעשות. אני לא צריך לעשות חשבונות אם זה יביא תוצאות כאלה, לא יביא תוצאות.
אל תתחכם על הקדוש ברוך הוא. הוא אמר לקיים, תגיים. אתה חייב להתרתן לילדים, אבל ילדים לא טובים, זה לא הנושא שלך. הקדוש ברוך הוא חשב על זה. הוא חשב על זה. נותן לך רשות להתחכם על הקדוש ברוך הוא. גם בתולה, תחתן. מה? יהיה אגמו, לא יהיה אגמו, לא, המצווה להתחתן. אישה, אין המצווה להתחתן. יש המצווה לסייע, יש רואה, נכון. אבל... אולי הוא לא יתפוס אותה אגמון, גם שינו את היום של החתונה ועשו תרגילים שונים. אני יודע. אצל אסתר היה כתוב, אצל אסתר, כתוב, קרת העולם, זה אומר שהיה את המעשה. עיקר השאלה, איך אני מסביר קרקע עולם? קרקע עולם הכוונה, לא. קרקע עולם זה להסביר שזה אונס. אבל עוד לא הסברתי אם אונס לא היה מעשה. או היה ולא נאנשים. קרקע עולם, זה... לא היה מעשה, היה בקרקע, היה לא... היא לא בעסק. היא פסיבית, זה הכוונה קרקע עולם. אז זה כאילו לא נעשה. אני יכול להסביר, קרקע עולם כאילו לא נעשה. כי היא פסיבית, היא לא עושה שום דבר. מישהו תופס לך את היד, איזה אדם חזק משבת, שם לך עיפרון ומקשקש לך. נו, מה אני יכול לעשות? זה לא אני, זה הוא. לא עשיתי כלום. כלומר, המצווה היא במהותה אלוקית. יש לה צד מעשי, אבל ביסודה היא אלוקית, המצווה. אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. רק אצלך הביטוי מעשי. אני לא יכול לומר, אתה בא לתפילה? אני מתפלל בעיקרון. לא. זה רק מי שאנוס. מי שלא אנוס, הוא לא יכול לומר. אני זוכר את הבדיחה. רב אחד אמר, ביקרתי בבית החולים, בניו יורק, יש הרבה יהודים במחלקת לב. אני לא יודע למה. הוא אומר, למה אתה מקיים מצוות? לא מקיים מצוות. אני מקיים מצוות בלב. אז זה עושה אומס על הלב. זה יש להם מחלת לב. מה זה מקבל בלב? צריך לקיים למעשה, לא מספיק בלב. אבל אם הוא לא יכול למעשה, אז הוא קיים בלב. אז זה נחשב. שהוא קיים, כי יש לו עיכוב מעשי, כי יסוד המצווה זה בלב. ולהפך, אחד עשה מצווה, הוא לא מאמין בשם. הוא לא רוצה לקיים מצווה. למה הוא עשה? הוא עשה. הוא אכל מצה כי זה טעים. כפאו פרסיים, זה סוגיה, כי הם מצוות מצווה. מצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה. אני קורא קריאת שמה כי אני חוקר באוניברסיטה טקסטים ישנים. אז לא קיימתי קריאת שמה, זה לא קריאת שמה. המעשה חסרה הנשמה שלו. אז זה מחלוקת אם מצוות צריכות כוונה, לא צריכות כוונה. אנחנו פוסקים מצוות צריכות כוונה. אבל יש חילוק, איזה מצוות? יש אומרים מצוות נר לחבר, לא צריך כוונה. אני אומר, תן לי אוכל, אני אתן לו אוכל. אבל לא עשיתי כדי לקיים מצוות השם. אבל הוא קיבל אוכל. יש אומרים, קיימתי מצווה. פאו פרסיים לאכול מצה, יצא, כי סך הכל הוא אכל מצה. בנה ארץ ישראל והוא אפיקורוס, אז יש לו מצווה. סוגיה מסובכת.
מצוות צריכות כוונה או לא. אבל פה הסוגיה פשוטה. המצווה היא בנשמה. אלא יש עיכוב מצד הגוף. טוב, אז יש עיכוב. אבל הוא עשה בלב. אבל אמרנו בלב זה לא מספיק. אבל זה לא... יש לו... הוא לא אשם. כל זה חוזר לנקודה המרכזית שאומר כאן, שהשכר הוא לנשמה. ולכך נותנים לנשמה שכר כאילו עשה את המצווה. עיקר המצווה זה בנשמה. יקבל אדם עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך מקבל עליו עול מצוות. מצוות מתוך אמונה בשם ודבקות בשם. מה? שוגג זה באמצע, כי שוגג זה גם השם. רוצח בשוגג נקרא רוצח. למה? הזנחה פושעת. למה נסעת מהר? למה? למה נשא לברזל? אתה יודע שברזל זה מסוכן, אז לפני שאתה הולך, אתה צריך להבריג היטב, לבדוק. זאת אומרת, שוגג בגמרא. למה יש שלושה ערים מקלט בצד הזה של הירדן, ושלושה בשביל שני שבטים וחצי, ופה בשביל תשע וחצי, זה לא פרופורציונלי. אומרת הגמרא, נפישי רוצחים בגלעד, שם יש הרבה רוצחים. קושיה. אבל עיר מקלט, זה לא בשביל רוצח. זה בשביל שוגג. גם שוגג הוא קצת רוצח. הוא מזלזל בחיי אדם. יש גם שוגג קרוב למזיד. הוא עושה עבודות על הגג, יש בלוקים מיותרים, זורק לרחוב. הרג בן אדם. הוא לא מזיד, הוא לא רצה להרוג אף אחד. אבל אתה יודע שעוברים שם אנשים. זה לא במקרה עבר מישהו. אם במקרה עבר אתה צריך להסתכל. אין אף אחד, זורק. אבל זה הרבה רחוב, אתה יודע שעוברים. אז זה שוגג קרוב למזיד. מישהו נוסע מהר עם רכב, זה שוגג קרוב למזיד. שוגג קרוב למזיד, גואל אדם הורג אותו ואין לו עיר מקלט. ככה, תשובות של גדולי ישראל. מי שנוסע מהר מדי, לא מקפיד על חוקי התעבורה. אז גם שוגג, הוא... זה לא אונס, או אומר מותר, הוא חושב שמותר, או טועה בדבר מצווה, מתעסק, נשען על הכפתור בשבת נדלק, זה מתעסק. לכן החפץ חיים מסביר לתפילה לפני הלימוד. הם רצים, אנחנו רצים. הם עמלים. ואינם מקבלים שכר. ואנחנו עמלים ומקבלים שכר. מה זאת אומרת? הם עמלים ולא מקבלים שכר. נגר הוא לא מקבל שכר. כולם מקבלים שכר. הם מקבלים שכר רק אם הם יצליחו. ביקשתי בן אדם, תעשה לי שולחן, הוא אומר, לא הצלחתי. טוב, אז תשלם לי. תקן לי את הביוב, לא הצלחתי, תשלם לי. לא משלם. לא עשית. אבל למדתי תורה, לא הצלחתי להבין. אין לך שכר. מה יש לך שכר? על מה יש לך שכר? על העמל. בכל המקצועות השכר הוא לא על העמל, הוא על התוצאה. עמל שעתיים ולא הצליח, אפס. עמל דקה,
הוא מוכשר במחשב, טק טק טק. הוא הצליח, מה אכפת לי? כך, 1,000 שקל. השכר לא על העמל, אלא על התוצאה. רוצה תוצאות בשטח, בדבר גשמי. מה אכפת? עמל. אבל בתורה, השכר הוא על העמל. אדם לעמל יולד, נראה בהמשך. ולכן, אם הוא היה אנוס, היה אנוס. פעם כתבתי מכתב. מישהו, אחר כך פרסמתי. הוא אומר, אני חולה נפש. אני לא מצליח לקיים מצוות. כל החברים שלי במחזור, זה לומד תורה, וזה רם, וזה עובד, וזה וזה. ואני לא עושה כלום. אני סמרטוט. לא מצליח לעשות כלום. אז בשביל מה אני חי? אמרתי, דבר קטן שאתה עושה, זה כמו 100 דברים שאני עושה. כי על כל דבר קטן אתה יורק דם, ואתה מתאמץ. ולי זה בא בקלות. לא חן לזה. פרסמתי, לא זוכר פה, אהבה ואמונה. כתב לי פרופסור אחד לפסיכיאטריה. זה מה שרציתי שכתוב. צילמתי, חילקתי לכל הרופאים. מה הוא יכול לעשות? הוא חולה נפש. אז לא רק שהוא חולה נפש, לא רק, אלא הוא מתוסכל. כי הוא לא מצליח לקיים מצוות, לא מצליח ללמוד תורה, לא מצליח לעשות כלום. לא. הוא עמל. יש בירושלמי, החפץ חיים מביא. אחד יש לו גמח. מחלק אוכל חינם לרעבים. נסע, חזר, אמר, נו, איך היה? איך היה? לא הייתי. או בא קבוצת אנשים, קיבלו אוכל, ובירכו אותך, והודו מאוד. זה לא טוב. שהודו. פעם אחרת ניסה. נסע, חזר, איך היה? קבוצה אכלו, קיללו אותך שזה לא שווה. זה טוב. עכשיו יש לי מצווה. כי זה קשה. זה קשה, אז זה שווה. אז כיוון שהמצווה היא דבר רוחני, הכתוב, מעלה עליו הכתוב, כאילו, אבל צריך להבין את המילה כאילו. בעברית, כאילו זה שום דבר, או להפך. זה ביטוי מילוי. תראה, הרב, כאילו נולדה לי בת אתמול. מה זה כאילו? כן, לא, בת ממש או כאילו? לא, בת ממש כאילו נולדה לי כאילו אתמול. וכאילו, אז יש גאיה פעם בבית המשפט. הבן אדם אומר לשופט, תן, אז כאילו, רגע, אתה עשית באמת או כאילו? לא, ודאי עשיתי באמת, כאילו עשיתי באמת, כאילו. כאילו. כל 4 מילים, כאילו, אנחנו שופט, כבר לא יודע מה לעשות, אמר עורך דין, כבוד השופט, זה שגרת לשון. זה יש גם באנגלית, גם בשפות אחרות. כאילו, כאילו. כשחזן אומרים כאילו, זה לא סתם. כל הדר בחוץ לארץ, כאילו עובד עבוד הזרה. לא באמת עובד הזרה. אם חזן אומרים כאילו, עובד להיות כאילו עובד עבודה זרה, זה גם מאוד לא נעים. אז גם פה הביטוי כאילו הוא ביטוי חזק, זה לא סתם ככה. אז המצווה היא רוחנית. היא רוחנית ומתבטא בגשמי. אבל לא יכולת לבטא בגשמי. אז מה אתה אשם? אתה צריך להתרתן, אבל אף אחד לא רוצה להתרתן איתי.
ונתתי לך שם טוב מבנים ומבנות. ואומר השם לסריסים, הוא סריס, יש לו בעיה של פוריות, הוא לא יכול להוליד. שם טוב מבנים ומבנות. בגלל שהמצווה ביסודה היא רוחנית. הלאה, רק אם עשה במזיד, בדתו ובשכלו, זה משהו אחר. למה? כי החטא במזיד זה לא חטא מעשי, זה כבר חטא בשכל, בנשמה. לכן, מה יהיה הדין? רצה לעשות עבירה ולא הצליח. רצה לנסוע לגנוב את הבנק ואוטובוס התקלקל. כתוב, הוא צריך כפרה. רצה לאכול חזיר ועלה בידו בשר כבש. צריך כפרה. כי הוא רצה לעשות עבירה. איך הנשמה יכולה לעשות? היא טהורה. גילוי הנשמה. כתוב הנשמות אחרות. גילוי הנשמה. נכון. אז זה שאומרים, הביטוי. הנשמות החוטאות, הנשמה, הכוונה גילוי הנשמה, סילוף הנשמה, אבל זה בנשמה. זה לא חמור, כי כאילו הוא אכל, אבל הוא רצה, גם בחוק. יכול לזה, תכנן לעשות שוד, שותף, יש לזה הגדרה בחוק. הוא תכנן לעשות שעות, היה בתכנון, והשעות לא הצליח. הוא הולך לבית הסוהר. הוא רצה. למה הרגו בשושן בדירה בכל מיני זמן לחש בראש את כל האויבים? הם לא עשו כלום! הם לא הספיקו לעשות כלום. אלא מה אתה רוצה? שיספיקו? ואחר כך זה זה. אבל הם רצו. הם רצו רעתם. ולכן, אבל בשביל לא עשו, עונש. כי הם מזידים. אבל לא הספיקו לעשות. ברוך השם, לא הספיקו לעשות. מעולה. ככה צריך להילחם. המום יגיד, למה עשיתם להם? לא עשו כלום. אז מה אתה רוצה? שיראו עלינו ואז האום יצלם. ראיתם? הם הרגו. אפשר לראות בחזרה? כן, תחתמו, תחתם. אז אני יורה. אז המזיד, הוא אומר, אם עשה במזיד בזאת, היה זה מצד הנשמה. כי מצד הנשמה הוא כן רצה. מה? הוא רצה. הוא במזיד. זה מצד נשמת. מה? כן, גילוי הנשמה. תמיד אומרים הנשמה, זה גילוי הנשמה. כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא כועס, הקדוש ברוך הוא, גילוי הקדוש ברוך הוא. לא עצמותו ידבר. אז כשאומרים, הנשמה, הנשמות החוטאות, גילוי הנשמה. לכן, הוא פה מזהה
את הדעה והשכל והנשמה. הרמב״ם מסביר בסוף מורה נבוכים, השכל הוא משכן הנשמה. איפה הנשמה גרה? באוזן, איפה היא גרה? בשכל. היא מתגלה גם ברגש והרבה הרבה דברים, אבל הדירה שלה זה בשכל. רק הכוונה במי שאפשר לו אפשר לו יציאת שלמותו לפועל, ולא הוציא שלמותו לפועל. כלומר, אז חסרה לו שלמות, כי אמרנו קודם, אדם צריך להוציא אל הפועל. הוא אומר, לא יגיד אדם, אני לא צריך לעשות כלום, אני שלם, אני קבל אותי כמו שאני. לא, לא, אתה חייב. ולמה הוא לא עשה? הוא לא רצה. אז בוודאי הוא לא אדם שלם. על זה דיברנו. אבל אם הוא אנוס, ודבר זה יתבאר עוד בביאור רחב ובדברים ברורים ללן. כלומר, כשהמהר"ל כתב את הספר, היה לו כל תבנית הספר מסודרת לו מראש. מה? יכול להיות, גם יכול להיות. אבל אנחנו יודעים שהוא היה, יש לנו הכתב יד של המהר"ל. מלא מחיקות. זה לא כמו הרב קוק, שיהיה נשפח לו. הוא מתחיל לכתוב, לא יודע על מה הוא יסיים. זורם, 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 זורם. המהר"ל מסודר. הוא תכנן לכתוב עוד ספרים שהוא לא כתב. יש ספר הגדולה על השבת, אין. הגבורה, גבורות השם יש. תפארת ישראל, כן. הנצח, ישראל. ההוד על חנוכה, אין. סוכות, אין. ספר השמיים וארץ, ראש השנה, אין. זאת אומרת, שלושה ספרים אין. ספר הגדולה, ספר ההוד, ספר השמיים וארץ. למה? אנחנו לא יודעים. יש אומרים כי הוא קפץ לו ספר בלתי מתוכנן, ברגולה. הגנה על התורה שבעל פה, אמר זה פיקוח נפש. הוא התחיל לכתוב בזקנותו. אחרי שהכל, הכל. היה מסודר לו בתוך הראש, בזקנותו. הכל מסודר בתחת את הסדר. אז יכול להיות שהוא הוסיף את זה. זה לא משנה. כלומר, מסודר. יתחיל לכתוב בזקנותו. אף על פי שהוא ידע כל זה בצעירותו. אבל צריך יותר לשכלל, לעבד, וכן הלאה. אז אם כן, רק הכוונה, הכוונה במה שאמרנו קודם, שלא ירמה אדם עצמו. הוא אמר, מקום אחד, שלא ירמה את אדם עצמו שכיוון שהוא, איפה אני מגיע? מה? התחלת הפרק. אל יקבל הונאה. הרי יש לי שלמות. לא. זה לא נכון. אתה צריך לעשות. אבל אם היית אנוס, אז זה בסדר. יש לך שלמות.
לא עלינו לארץ כל הדורות, היינו אנוסים. ברגע שנעלם האונס, מיד אתה חייב לעלות. זה לא שאתה בטור, אתה אנוס. אתה אנוס. אתה לא אשם. כי אתה מאוד רוצה. מה אתה יכול לעשות? יתבהר לך כי מעלת האדם שהוא בכוח הוא כמו שהתבר לך זה. הוא לא שלם, הוא בכוח, והוא חייב להשלים את עצמו. לפיכך לא יהיה הונאה. הנה, הונאה. בנפשו לומר שישב בתל ויצליח בהצלחה נצחית ויש לו עולם הבא. רק הצלחתו בקיום התורה והמצווה. הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה יוצר בכוח ויהיה בפועל על ידי עמלו, וזה קידוש השם. כי הקדושה האלוקית צריכה להתגלות בעולם, גם קדושה שהקדוש ברוך הוא קובע בכוחו, וגם קדושה שמתגלה על ידי מעשה האדם. שני סוגי קדושות, והוא רצה שיהיו שני סוגי קדושות. עד כאן, בעזרת השם. זה לא משמעותי. ודאי שיש הבדל. לא, לא. הונאה בנפשו, הכוונה בעצמו. זה נפשו. נפשו זה העולם הפסיכולוגי של האדם. כן. גם לבהמה יש נפש. נפש חיה. נפש זה הסעד הפסיכופיזיוביולוגי. זה הנפש. נשמה זה חלק אלוקה ממעל. טוב, הבנו קצת.